טכנית, הבית, השארנו אותו כמו שהיה. אחד הדברים המאוד מציקים היה אורזים או לא אורזים. אורזים, אתה משטאפ. לא אורזים, אתה לא יודע מה יקרה לדברים שאתה, עם כל הכבוד, אספת אותם, וליעיר יש חומר שהוא אסף עשרות שנים, עשרות ממש, מהיותו צעיר. לחשוב שאת זה אתה לא יודע מה יקרה לזה, כשהכל ככה לוט בערפל, אז על זה, אם היו מחלוקות, זה היה סלע המחלוקת, אורזים או לא אורזים. אבל זה גם הייתה איזושהי אמירה, אורזים, אז אתה שותף, אתה לא אורז. אתה מפקיר מי ש... אז היה חדר שבו הדברים המאוד מאוד מאוד יקרים, יקרים בעיקר בצדדים, לא היו לנו דברים יקרים, אבל יותר בצדדים הרגשיים, נאספו שם. הסלון והבית בשוטף היה, עזבנו אותו עם, הילדים עשו לנו איזה ככה ברכה, אנחנו 5 ימים לפני כן, היה לנו יום נישואים, כתוב, מזל טוב לאבא ואמא, ככה עזבנו את, את הבית. אוכל במקרר, לא הייתי מסוגלת להיות שותפה לשום אריזה, לשום, למרות שוודאי שבמחשבה שנייה או לא, אני שלמה עם זה שזה מה שהתאים לי אז. לארוז, לסדר, אתה יודע מה יש לך, איפה יש לך, גם ישמר, אבל אני הרגשתי לא שם, הבית ממש נשאר כפי שהיה. היה מאוד קשה לעזוב, אבל זה, זה, זה רגעים שאתה לא מאמין שאתה לא תחזור. כלומר, זה לא, זה... לא, למחרת, בעלי בא עם חברים ועם חבורה שהגיעה מכל הארץ לעזור, לארוז את ה... ואז הם הביאו את הדברים, אבל אני הרגשתי באותו זמן לא זה ולא מצלמה. יש לנו כאן אלבום שהולך איתנו, שהילדים הכינו לנו, שבשבוע האחרון הם צילמו כל פינה, והיום אני מאוד שמחה שהם עשו את זה. זה מלווה אותנו ממש כל יום וכל שבת, שבאים אורחים, זה מאוד חי וממחיש, אבל היו הרבה אנשים שבשבילי מצלמה, זה היה שיתוף פעולה, אתה מצלם משהו שלא יהיה. אז על זה היו ככה מחלוקות בהחלט בבית. השתדלנו להגיע לאיזה עמק השווה, למרות ש... 13 נפשות זה קצת, כן, מורכב.